פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. השבוע הוזמנתי להרצאה בקיבוץ בצפון הארץ. ההרצאה התקיימה בבית כנסת בקיבוץ, שלפי המארגן הוקם אחרי מאבק ממושך בין חברי הקיבוץ הצעירים והוותיקים, והנושא שהתבקשתי לעסוק בו היה מוסר אנושי מול מוסר התורה. במהלך ההרצאה כשעסקנו בשאלה מי הוא המוסמך לעצב את הערכים שעליהם מושתתת החברה, הרים אחד המשתתפים את היד וביקש לשאול שאלה שלא קשורה לנושא. ברגעים האלה, כך אמר לי הקיבוצניק, מתקיימות שתי הפגנות ברחבי הארץ בירושלים, מפגינים תל אביבים נגד המהפכה המשטרית, ובתל אביב מפגינים ירושלמים בעד הרפורמה המשפטית. תגידו, אמר לי. אתה לא חושב שאנחנו מחריבים את הבית במו ידינו. איך זה שתמיד כשנראה שאנחנו זוכים למעט נחת, מגיעה סערה חדשה, עד שיש קצת שקט מהאויבים שבחוץ, אנחנו אוכלים את עצמנו מבפנים. תראה, הוא אמר, אני לא אדם דתי, אבל אני מתחיל להרגיש שמישהו לא מוכן לתת לנו מנוחה. ואז הוא הרים את היד לכיוון השמיים ואמר לי, תגיד, אהרון, מה הוא רוצה מאיתנו? מה בסך הכל ביקשנו? קצת שקט. תגיד, אתה מאמין שיבוא המשיח כי אני לא רואה באופק, אהרן, שום פתרון אחר? אתה צודק לגמרי, אמרתי לו, אלא שכדי להבין טוב יותר את מה שקורה עכשיו, אנחנו צריכים ללכת קצת לאחור. בשנת 1920, שנתיים אחרי שהסתיימה מלחמת העולם הראשונה, הבריטים קיבלו את המנדט על ארץ ישראל ושלחו את המושל הבריטי הראשון כדי לנהל אותה. השם שלו היה... אליעזר בן פנחס, או בשם היותר מפורסם, הרברט סמואל. חודש אחרי שהוא הגיע, בבוקר שבת נחמו, צעדו הנציב ואשתו ברגל מביתם שבהר הזיתים לבית כנסת החורבה שבעיר העתיקה. ואז, כשהגיע בעל קורא לעליית מפטיר, כיבד חזן החורבה את הרברט סמואל בעליית מפטיר, הוא קם ממקומו, עלה אל הבמה, ברך את ברכות ההפטרה וגם קרא אותה בעצמו. זה היה אחרי מלחמת העולם הראשונה, אמרתי לקיבוצניק, ואחרי ששנים של דיכוי שממנו סבלו היהודים בימי השלטון הטורקי המושחת והמסואב, לא היה פלא שהיהודים היו נרגשים מהמצב החדש ומהעובדה שיהודי בן עמם מושל בהם ולא בן עם אחר. על התחושות שפקדו את המשתתפים באותו אירוע, סיפר שלושים שנה מאוחר יותר מקס נורו, שהיה המזכיר האישי של הנציב וכך הוא תיאר את האירוע. אפילו היום הוא אמר, נעתק את נשימתי כשאני נזכר בתמונה ההיא. החלונות שהזדקרו משני צידי הרחובות הצרים היו עמוסים ביהודים שהסתכלו, צעקו ובכו מאושר. שטיחים נפרסו על הדרך, פרחים פוזרו בכל מקום ודגלים התנוססו בכל פינה. באותם רגעים היהודים הרגישו שהנשיא שלהם בא אליהם, אמר נורוק. בית כנסת החורבה היה מלא עד אפס מקום, וכשהנציב הגיע אל המילים המפורסמות כל כך, נחמו נחמו עמי, עברו חיל ורעדה בקהילה כולה, ומתוך הקהל כולו עלתה הנחה גדולה אל כיפת החורבה, כי היהודים שהיו בתוך בית הכנסת וגם אלו שמחוצה לו, האמינו שהגיעה שעת הגאולה. ולמרות חברים, שאי אפשר תמיד לסמוך על אנגלי, בעיקר לא כשהוא מתאר רגשות, נורו כנראה בכל זאת צדק בתיאור שלו, שכן אפילו עיתון הארץ שלא רגיל לגלות רגשות חיוביים כלפי הדת, נאלץ גם הוא להכיר בכך, וכך תיאר כתב הארץ את האירוע ההוא. לימינו של הנציב ישב הרב קוק, אומר הכתב, ולשמאלו הרב הישי של הספרדים, הרב אליסר. מלבד קהל החרדים המגוון, הוזמן לבית הכנסת גם קהל משכילים רב, ובתוכם ישב על הבמה מר אליעזר בן יהודה העטוף בטלית, ובשורה אחת ליד הרבנים היה גם מר ז'בוטינסקי. הנציב, אומר הכתב, נקרא לעלות למפטיר, הוא נשק את התורה, קרא את ברכות התורה ואת ברכות המפטיר, והברכות אחרי קריאת ההפטרה נשמעו מפיו של הנציב בהתרגשות מיוחדת, בקול רם ועל פני כל היכל הבית. ואז, כשהנציב קרא ברגש את המילים, רחם על ציון כי היא בית חיינו, זלגו דמעות מעיני רבים, אומר הכתב, ומר בן יהודה בתוכם. אלא, אמרתי לקיבוץ, שלמרות ההתרגשות הגדולה, אתה צודק. במבט לאחור, זו הייתה עוד תקוות שווא שהצטרפה לתקוות נוספות שהתבדו לאורך ההיסטוריה. בדיעבד התברר שהגאולה לא הגיעה כפי שקיוו ושלמשיח לא קוראים הרברט סמואל שהרי שנה אחרי שהתמנה הוחלף הנשיא היהודי על ידי ממשלת בריטניה. בדיעבד התברר שמי שהיה אמור להיות הנשיא של היהודים, במקום להביא את המשיח, מינה את הצורר חאג' אמין אל-חוסייני למופתי של ירושלים, ובמקום גאולה הוא העניק לעם היושב בציון את הספר הלבן שהגביל את עליית היהודים לארץ ישראל. תוסיף לזה, אמרתי לו, שעשרים שנה אחרי ההפטרה ההיא, במקום גאולה, התרחשה השואה, וגם אחרי שהוקמה המדינה, שרבים כל כך תלו בה את התקווה שלהם, שוב חמקה לה הנחמה שבהפטרה ההיא והנבואה לא יישא גוי אל גוי חרב, לא זו בלבד שלא התקיימה אלה שמאז עסוקות מדינות ערב בהפיכת מזמרות לנשק ועיתים לחרבות, עד שגם אחרי חמש מלחמות ועשרות מבצעים אמרתי לו, אנחנו עדיין ממתינים לה למרות שנראה שנבואת הנחמה לא כל כך קרובה להתגשם בדיוק כמו אז, אלא בהבדל אחד. השבוע התבררה גם הסיבה לכך. זה לא סוד, אמרתי לו, לא. שבמהלך המאה ה-19 והמאה ה-20 התרחש בעם היהודי מהפך היסטורי משמעותי. ועוד במשך אלפי שנים לא היה ניתן להגדיר את הזהות היהודית ללא תורת ישראל. לפתע החלו להישמע באירופה קריאות של יהודים לצמצם את היהדות לדת אישית ולהפוך אותה לעניינו הפרטי של כל אדם. אלא שבחלל שהותירה אחריה תורת ישראל, התעורר צורך לקשור את הזהות היהודית בערכים אחרים, וכך נולדה בגרמניה התנועה הרפורמית, וכך הפכו היהודים בגרמניה מעם סגולה לגרמנים בני דת משה, ומעם בחירה לצרפתים בני דת משה, ומעם ישראל לאמריקאים בני דת משה. פתאום התברר, אמרתי לו, ששוב אין עם ליהודים, וגם לא לאומיות ייחודית. יש... דת פרטית שמחלקת את היהודים לפי לאום ואזור מגורים. וכך התחילה ההתבוללות. מאוחר יותר, לאחר דחיקתה של תורת ישראל ממרכז הזהות היהודית ועם התחזקות הלאומיות בעולם, ביקשו נוטשי הדת ערך אחר כדי לאחד את עם ישראל מחדש, וכך אמרתי לו נולדה הלאומיות היהודית והדרישה להקים בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. מצד אחד לחזור לארץ כהבטחת הנביאים, אבל מצד שני לבסס את האומה על הלאומיות ולא על התורה. אלא שבשנים האחרונות, כשהפרוגרסיביות הפכה לרעשנית יותר, הלאומיות נדחקה לפינה, ונוטשי הדת שסגדו לה ניצבו לפתע מול שוקת שבורה. מצד אחד הם כבר לא מגדירים את עצמם יהודים בעזרת התורה, מצד שני, בגלל הפרוגרסיביות, הם גם כבר לא רואים את עצמם כלאומיים יהודים. מעתה הם ישראלים בלבד. יהודים בלי תורה שעיצבה את הזהות של העם במשך אלפי שנים, אבל גם ישראלים בלי לאומיות שהתיימרה להחליף אותה פתאום, ניצבים בארץ ישראל יהודים חסרי זהות שלא יודעים איך להצדיק את הקיום שלהם בארץ שממנה גרשו הפלסטינים. בגלל נטישת התורה שלהם, וגם לא כלאום שזכאי למדינה בגלל הפרוגרסיביות. לכן, כשהתבהר אחרי הבחירות האחרונות, שבעם ישראל יש רוב בעם לחרדים, לדתיים ולמסורתיים, שהתורה ניצבת במרכז הזהות שלהם, וזה גם בלי להישען על הימין הליברלי שנותר מחוץ לממשלה, פתאום הבינו מחפשי הזהות שהלכה להם המדינה. ושהדמוגרפיה והדמוקרטיה ניצחו ושלא נותר להם על מי להישען כדי להמשיך ולקבוע את הזהות של העם היהודי, אלא על בית המשפט שרוב השופטים בו נמנים על הציבור שלהם. שהרי בחברה דמוקרטית בית המשפט הוא הגוף היחיד שלא נבחר בידי הרוב ולכן הוא גם הגוף היחיד שיש לו כוח לרסן את הרוב, שרוצה לחזור ולהגדיר את הזהות שלו על פי התורה ובכך מאיים על הערכים שהשופטים מאמינים בהם. זה מה שעומד מאחורי המחלוקת הקשה והקיטוב שפוקד את החברה בישראל, אמרתי לקיבוצניק בצפון. זו לא הפוליטיקה וגם לא כיסאות, זה משהו הרבה יותר עמוק ומהותי. זה מאבק איתנים על הגדרת הזהות של האומה היהודית, והוא זה שדוחה את ההתגשמות של נבואת הנחמה פעם אחרי פעם, כפי שהיא מופיעה בהפטרה לשבת נחמו, שאותה קרא נציב הרברט סמואל לפני יותר ממאה שנה. בהפטרה לשבת נחמו, שקוראים אחרי תשעה באב, מבקש ישעיהו הנביא לנחם את עם ישראל וירושלים, וכך הוא אומר: נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, דברו לב ירושלים וקראו אליה, כי מלאה צבעה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. כל אומר קרא, ואמר מה אקרא. כל הבשר חציר וכל חסדוק הציס השדה, יבש חציר נבל ציץ, ודבר אלוהינו יקום לעולם. עד כאן דברי הנביא, אלא שכאן עולות כמה שאלות. למה כתוב פעמיים בפסוק, נחמו נחמו עמימה, לא מספיקה נחמה אחת? והשאלה השנייה, למה הקול שאומר קרא דורש מהקול שמשיב מה אקרא לא להתייאש? מה, הוא לא צודק אחרי כל כך הרבה שנים? וכל כך הרבה כמעט, איך אפשר לא להתייאש מן הגאולה ולקרוא לה? על כך משיב המלבים בביאורו לנביא, וכך הוא כותב: כי הגאולה מוכנה לבוא תכף, אולם מחטא הדור לא בא אז, והכל נדמה ונשתה, כי עקבות המשיח לא נראו, ואז בא אליו קול אחר ומזרזור, שיקרא שנית ולא יידום, והוא משיב, מדוע אקרא? ועל כך משיב הקול הראשון, אכן לא כדבריך, אל תתייאש, ודבר השם שהבטיח על ידי הנביאים יתקיים לעולם ולא יוכלו לבטל דבריו. <אז> לדברי המלבים אמרתי לקיבוצניק, הוויכוח בין הקול שדורש קרא לבין הקול ששואל מה אקרא הוא הוויכוח שמתנהל בין אלו שמקווים לגאולה למרות אריכות הגלות ובין אלו שכבר התייאשו ממנה, בין אלו שדורשים קרא ומבקשים את הגאולה למרות אריכות הגלות, ובין אלו ששואלים מה יקרא שכבר איבדו את תקוותם. ועל זה משיב הקול הראשון, נכון, יבש חציר ונבל ציץ, ונראה שהגאולה מתרחקת, אך כיוון שדבר אלוהינו יקום לעולם, גם אם ההבטחה על הנחמה מתעכבת, היא בוא תבוא, ולא בגלל שהיא הבטחת השם. בגלל שהשם הבטיח ודברו יקום לעולם ובכל מקרה. אלא שאם חציר העם כיצד תתקיים ההבטחה? האם יש לקוות שהקול הראשון צודק על מה הוא מסתמך? על כך משיב הנביא במקום אחר שנאמר, אחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכם ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים, ועל זה כותב הרד"ק. אחר ישובו בני ישראל, זה יהיה באחרית הימים, קרוב לעת הישועה, שישובו בני ישראל בתשובה, ויקבעו עם התשובה הגדולה והטובה שהבטיח, וזה יהיה באחרית הימים. הבנת? בדברים האלו הנביא משיב לשאלה של הכל ששואל מה יקרה, ותוהה איך תתרחש הגאולה אחרי שבני ישראל מעשו בתורה. כזו שאמורה לעצב את הזהות שלהם, כיצד בכל זאת תבוא הגאולה, והוא עונה, בכוח התשובה שתתרחש באחרית הימים. אלא, שמהו אותו אחר שאחריו ישובו בני ישראל בתשובה, הנביא לא מגלה. על כך עונה הרמב״ם בהלכות תשובה, וכך הוא כותב. וכבר הבטיחה תורה, שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותם, הוא מיד נגאלים, שנאמר, והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוהיך, ושב השם אלוהיך את שבותך וריחמך. כלומר, אחרי שהיהודים יבקשו לעצב את הזהות שלהם על פי אידיאלים אנושיים שיחזיבו, ישובו בני ישראל. אחרי שיעזבו בני ישראל את התורה שעיצבה את הזהות שלהם בימי הגלות, וינסו לעצב אותה על בסיס של לאומיות אנושית, ואחרי שגם שאר הניסיונות לעצב את הזהות היהודית מחדש ייכשלו, אז ייאלצו בני ישראל לשוב ולעצב את הזהות שלהם על פי התורה, כפי שנהגו לאורך הגלות כולה, ואז יגאלו. לכן נאמר פעמיים, נחמו נחמו, בגלל שנחמת ישראל תלויה בנחמת השם, כדי ללמד שכשישובו בני ישראל להכיר בעובדה שכל הניסיונות לעצב מחדש את הזהות היהודית כשלו ואז הם ישובו אל הזהות אותה הם נטשו ומיד יגאלו. ועוד נקודה לסיום. שני אירועים משמעותיים שפילגו את החברה בארץ ישראל אירעו בשנים האחרונות בערב תשעה באב. הגירוש מגוש קטיף וההצבעה על הרפורמה המשפטית. אלא שבעוד הגירוש פגע בציבור הדתי שבעם ישראל נראה שהרפורמה המשפטית מאיימת דווקא על אלו שנמנים על החלק הפחות דתי. למה? אולי זה כדי להזכיר לנו שלא הלאומיות ולא הליברליות יגדירו מחדש את הזהות היהודית. שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע עם הרב אהרן לוי.